באר שבע רוביק דנילוביץ' מארח אותנו בקריית הספורט החדשה של באר שבע. מתחם רמה בינלאומית הכולל את אצטדיון טוטו טרנר החדש, שלא היה מבייש אף עיר בעולם, ואת היכל הקונכייה. שלום רוביק. שלום וברכה. אתה יכול להסביר לנו קצת באמת על המקום הזה שבו אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים באצטדיון הכדורגל החדש, אצטדיון טוטו טרנר כאן בעיר באר שבע. את יודעת, עיר לא בנויה רק מהייטק או ביוטק, היא לא בנויה רק מתרבות ומאומנות, מהשכלה גבוהה, מחברה, מרווחה, היא בנויה גם מספורט. וספורט זו תרבות בלתי רגילה, שגם מחנכת למצוינות, וגם לעבודה קבוצתית, לביחד, להיות טווינרים בנשמה. ואנחנו החלטנו אחרי למעלה מ-40 שנה שהיה לנו אצטדיון ישן שנבנה טלאי על טלאי, אומנם היו בו שתי אליפויות היסטוריות בשנים 74-75 ו-75-76, אבל הגיע העת לבנות אצטדיון חדש, בינלאומי, ברמה מאוד מאוד גבוהה, על מנת שייתן את כל התנאים וספק את כל האפשרויות וההזדמנויות לקבוצת הכדורגל שלנו שמתמודדת בשנים האחרונות על התארים הכי גדולים כאן במדינת ישראל וגם במפעל האירופי. וזאת חוויה בלתי רגילה, ואומר את זה ילד שגדל בעיר הזו, שגם היה פעם קפטן קבוצת הנוער של הפועל באר שבע, וזו זכות גדולה שנפלה בחלקי להקים את האצטדיון החדש הזה. איך באמת קיבלת את ההחלטה הזאת? אני מבינה שאתה איזשהו סוג של כדורגלן על מפוספס. מתי קיבלת את ההחלטה של, אוקיי, אני לא אהיה כדורגלן, אני עומד להיות ראש עיר? זה לא היה פשוט, זה היה קשה ומתסכל מאוד, כי במשך 3/4 מהשנים שהייתי חי, אז עסקתי בתחום הכדורגל, והקדשתי כל כך הרבה מאמץ, התמסרתי לענף הכדורגל, והגיע שלב מסוים שהמאמן בקבוצה הבוגרת החליט שאני לא מספיק טוב, והוא ניפה אותי, וברגע שהוא ניפה אותי, מבחינתי זה היה משבר מאוד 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 עמוק. אבל את יודעת מה, בכל משבר יש הזדמנות. ההזדמנות הגדולה שלי הייתה לקום, להסתכל קדימה, להיות אופטימי, ללכת ללמוד, להוציא תעודת בגרות, ללמוד באוניברסיטה, להקים תא פוליטי, להשתלב במפלגה, ולהתחיל את התהליך שלי, אם לא על מגרש הכדורגל, אז במגרש הפוליטי. וכך קרה שבגיל 27, במקום להיות על מגרשי הכדורגל, הייתי כבר במגרש הפוליטי כסגן ראש עיריית באר שבע, צעיר מאוד, ממש ילד במושגים פוליטיים, וכעבור 10 שנים, מגיל 37, נבחרתי לראשונה לכהן כראש עיריית באר שבע. אתה תמיד מדבר במושגים האלה של חזון ושל רעיונות גדולים, מהו החזון שלך לאצטדיון הזה? התפקיד שלי כראש עיר זה לעשות את הכל כדי להעמיד את המתקנים הראויים לקבוצות הכדורגל, הכדורסל, כדוריד, כדורעף, לכל ענפי הספורט. אני לא פטרון של הקבוצה, אבל אני חושב שאסור שאנשים פוליטיים יהיו מעורבים מקצועית בענפי הספורט השונים. זה אסור בתכלית האיסור. אני חושב שהתפקיד שלנו בצניעות צריך להיות להוביל לידי כך שיוקמו כאן עוד ועוד מתקני ספורט ראויים. להציב את הרף הכי גבוה, כפי שהקמנו את הקונכייה, היכל הספורט הרב תכליתי, ובעקבותיו צמחה קבוצת כדורסל שהגיעה עכשיו לליגה הלאומית, ואני מאמין שהיא גם תגיע לליגת העל. כפי שקבוצת הכדוריד עושה חייל והגיעה גם לליגה הלאומית, ואני מניח שהיא תגיע גם לליגת העל. ברגע שהעירייה בונה מתקנים ברף הכי גבוה, עם הכי מקצועיים והכי ראויים, ברף הבינלאומי, באים אנשי המקצוע, הבעלים של הקבוצות, המשוגעים לדבר כפי שאני מכנה אותם, והם בעצם אלה שיוצקים את התכנים הנכונים. מכאן העירייה צריכה פשוט לא להפריע, לזוז הצידה ולתת לאנשי המקצוע לעבוד, לעשות את זה כפי שהם יודעים על הצד הטוב ביותר. דיברנו על היכל הקונכייה שנבנה ממש ליד. מה מיוחד בו? קודם כל השם מאוד מאוד מיוחד, קונכייה. אנחנו עיר שמאוד מאוד אוהבת מים, כי לראש העיר יש שריטה בכל מה שקשור למים. הוא אוהב כל כך מזרקות ואגמים ומפלי מים. בכלל, כל מה שתוסס ושוקק, מים הם מקור חיים. אבל הקונכייה הזו זה היכל ספורט רב תכליתי, שנועד לתת במה לענפי הספורט השונים, כדורסל, כדוריד, כדורעף, התעמלות אומנותית, תחרויות בינלאומיות בתחום הג'ודו והקראטה, וגם מופעים, הרבה מאוד אירועי תרבות ומופעים כמו הפסטיגלים השונים, מופעים של זמרים מהארץ ומחוץ לארץ, כל מיני פעילויות שיוצקות תכנים מעניינים
לנפש של הציבור בבאר שבע, בנגב ובמדינת ישראל. אני חושב שהקומפלקס הזה כולו, קריית הספורט, שאוטוטו צריכה להיות מושלמת בקומפלקס של בריכות שחייה, זאת אומרת אצטדיון, הקונכייה, היכל הספורט הרב תכליתי, מגרשי האימונים וקומפלקס בריכות שחייה, ייתן מענה ללמעלה ממיליון תושבים שמגיעים ליהנות כאן במטרופולין של הדרום. ענת, אז מה דעתך שאני אקח אותך ליציע ואזמין אותך לצפות בחוויה שלא חווית מעולם? אני אשמח. בבקשה, קדימה.